שלום לכם, הרי החדשות, המהדורה של ההסתדרות הרפואית בישראל, והיום נייחד את כל המהדורה ליום הרופא הישראלי, שצוין השנה בפעם הראשונה. יום הרופא הושק בבית הנשיא בירושלים, בנוכחות מזכירות הרי שיזמה את המהלך. נשיא המדינה ריבלין ברך את רופאי ישראל על שליחותם, והיה האזרח הראשון לומר להם תודה. ואיציק הוא לא רק רופא, הוא גם חבר. הוא חבר שאני סומך עליו, כי אני יודע שכל פעם שכואב לי, כואב לו. לנשיא הצטרפו שר הבריאות וחברי כנסת מכל מפלגות הבית, אשר ביקשו בקונצנזוס לאומי להודות כל אחד לרופא שלו, וכולם לכל רופאות ורופאי המדינה. ותודה מיוחדת לדן לייבוביץ'. אתה איש מדהים ורופא מדהים. וקופץ על כל הזדמנות לעזור לאנשים. שבזכות ההשקעה שלו והמאמצים שלו הצלחתי להיכנס להיריון אחרי 3 שנים. ואחרי נבחרי הציבור הצטרפו מאות אלפים מתושבי ישראל ליום אחד של תודה והערכה לרופאים. הפעילות התרכזה ברובה באינטרנט. אתר יום הרופא הישראלי הושק ושובצו בו סרטי ההסבר על יום הרופא, סרטי רופאים וסרטי מטופלים. במקביל נחנך ערוץ היוטיוב של יום הרופא אשר כולל את כל פעילויות הוידאו שנערכו לפני ובמהלך היום. שם גם אפשר למצוא סרטים רבים של רופאים ששיתפו אותנו באירועים המרגשים שחוו בתפקידם שבעבורם נהיו רופאים. זה היה רגע מכריע בחיי. הבנתי שאני רוצה לגעת, לטפל בתינוקות, ילדים ופגים. אבל אין ספק שהרשת החברתית פייסבוק הייתה הזירה העצומה של יום הרופא הישראלי. דף הפייסבוק החדש, יום הרופא הישראלי, ריכז מאות אלפי גולשים שצפו בכל הסרטים, הגיבו לרופאים ולמטופלים, ובעיקר כתבו תודות. המון תודות לרופאים שלהם. אני ממליץ לכל מי שעוסק ברפואה, בעבודה האינטנסיבית והשוחקת, להיכנס ולקרוא מעט תגובות. עם ישראל מחבק את הרופאים ויוצא מגדרו כדי לבטא את האהבה והערכה לרופאיו. תודה רבה לך, דוקטור גבעוני, שיהיה שנה טובה. אני יודעת כמה אתה מקדיש לחולים שלך. ואני מודה לך מכל הלב. תודה ענקית על מי שאת ומה שאת. הדוגמה למופת איך רופא צריך להיות. יום הרופא הדגיש את מקומם החשוב של הרופאים ואת תרומתם הרבה לחברה ולמדינה. והוא כלל שורה של פרסומים ששיקפו את העשייה האדירה. המטרה של הרי, יוזמת המהלך, הייתה להדגיש את הישגי הרופאות והרופאים, המומחים והמתמחים, למרות תנאי העבודה המאתגרים. ביום הרופא שודרו מגוון של פרויקטים במדיה, באחד מהם אתם הרופאים הייתם הכוכבים. שידרנו בערוץ 2 סרטים על רופאות ורופאים שסיפרו על אירוע מכונן במהלך עבודתם, אשר העניק להם את הרגע שבו הרגישו שבשביל זה נהיו רופאים. ובשביל זה נהייתי רופא. ורופאים רבים מכל רחבי הארץ שיתפו אותנו ברגע הזה שלהם. מאז כל אישה שאני עושה לניתוח קיסרי, אני גם מלטפת אותה, ואומרת לה שאנחנו נעשה הכל כדי שהכל יעבור בשלום. גם בגלל זה נהייתי רופאה. בתחנות הרדיו האזורי ברחבי הארץ שודרו פינות ושיחות רבות עם מאזינים על הרופאות והרופאים שלהם. כאן פרופסור ליאוניד אידלמן, יושב ראש ההסתדרות הרפואית בישראל. ביום רביעי נציין את יום הרופא הישראלי, ואתם מוזמנים להצדיע למי שמקדישים את חייהם לבריאות של כל תושבי ישראל. אני רוצה להודות לרופא המשפחתי. עשו את יום הרופא הישראלי בפייסבוק, וגם שם תוכלו לומר תודה לרופא שלי. גם בטלוויזיה ייחדו זמן לציון יום הרופא הראשון. יושב ראש הרי, פרופסור אידלמן, סיפר על היוזמה בערוץ 2. צריך יום אחד להתרכז בחיובי, לאפשר לתושבי המדינה להגיד תודה לרופאים. מחר ולראשונה בישראל יצוין יום הרופא, יום הצדעה לרופא ישראל. ובתוכנית הלילה התייחסו לסרטים הרבים שהופקו ושותפו באינטרנט ולפעילות בפייסבוק של יום הרופא. בעמוד הפייסבוק של יום הרופא הישראלי תוכלו למצוא עוד סרטונים, ושם הפעילות ממשיכה כל הזמן. גם בכנסת התייחסו רבים ליום הרופא הישראלי הראשון. זה קרה במהלך יום הבריאות בכנסת שארגנה ההסתדרות הרפואית בישראל. זה יום שבו התמודדו המחוקקים עם הנושאים המטרידים ביותר את מערכת הבריאות בארץ. לצורך ייעוץ לנבחרי העם ולעובדי הכנסת, הוקם במרכז הכנסת מתחם שבו רופאים מתחומים רבים בדקו, ייעצו וגם העלו את המודעות
לפעילות מונעת. ובתוך הוועדות, וגם בשדולת הבריאות בכנסת, דנו על הנושאים הכואבים לכולנו. חוסר התקצוב, התורים הארוכים והבריאות בפריפריה עמדו במרכז הדיונים השנה. צריך משאבים כדי לפתוח חדרי ניתוח ומרפאות אחר הצהריים. הרופאים מוכנים לעשות את זה. רופאים מבקשים לעשות את זה. לפתוח חדרי ניתוח שהיום ברובם עומדים נעולים סגורים אחר הצהריים, לפתוח אותם לפעילות אחר הצהריים, לפתוח מרפאות אחר הצהריים. ניתן לעשות את זה, ניתן באמת להרחיב פעילות ברפואה הציבורית. ובשביל זה צריכים משאבים. אירועי יום הרופא הסתיימו באירוע יוצא דופן. לא תאמינו כמה רופאים הם גם סופרים. במהדורה הבאה של הרי החדשות נכיר את הפרויקט המרגש שסיאו הוצאת ספר מיוחד עם סיפורי הרופאים. בחירי הסופרים בישראל קראו ופרגנו. זהו זה, התחילה מסורת. מאות אלפים נחשפו, פרגנו והשתתפו ביום ההצדעה לרופא ישראל. יום הרופא הישראלי יערך מעטה בכל שנה ב-11 בינואר. זה יום יסודה של ההסתדרות הרפואית ב-1912. אנחנו נהיה כאן במהדורה הבאה של הרי החדשות. להתראות.